Notre maître, le Rav Ovadia Yosef, est né en 1920 dans la ville de Bagdad, située en Babylonie. Fils de Yaakov et de Georgia, c'est à l'âge de 4 ans qu'il monta en Eretz Israël. La famille qui s'était installée à Jérusalem et vivait dans une grande misère demanda de sortir le petit Ovadia de son étude pour aider à pourvenir aux besoins de la famille. Finalement, son père ouvrit une épicerie, ce qui sera le début d'une histoire qui, avec le temps, allait devenir le récit légendaire de la jeunesse du Rav. כשאבא שלי היה ילד, הוא היה מבקש ממנו שיהיה בחנות במקומו. D'après ce que l'on raconte, le jeune Ovadia détestait chaque instant passer à l'épicerie, voulant revenir à son étude. אמר לאבא שלי, אני אבוא לעזור לך כל יום שעתיים, תן לילד ללמוד. אמרו לו, יש פה עילוי, יש פה פוטנציאל לעילוי בתורה, תן לו, עזוב אותו לספור את הקמח ואת הסוכר. Mais le père refusait de laisser son fils, jusqu'à ce qu'une solution inattendue fut envoyée du ciel. הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו, שלח גנבים לחנות והיו גונבים, והוא לא היה יודע להסתדר עם זה. הם היו גונבים כל מיני סיגריות ודברים עיקריים. רבי היה צועק עליו, מעליב אותו, היה אומר לו, למה אתה לא פותח את העיניים, למה איפה, אם אין קופה, אז איפה הדברים האלה שנעלמו? ואז אבא שלו אמר לו, אתה לא בשביל המכולת, לך ללמוד. אני חושב שהגנבים האלה לא גנבים רגילים, אלה היו מלאכים. C'est ainsi que le petit Ovadia se révéla très tôt être un prodige. Il se différenciait par son génie et son ardeur dans l'étude de la Torah. Cette évidence se concrétisa à l'âge de 9 ans où il écrivit ses premiers commentaires. À 12 ans, il entra à la yeshiva Poret Yosef où il fut pris en charge par le Rosh Yeshiva, le Rav Ezra Atia. À l'âge de 14 ans, le jeune Ovadia avait terminé l'étude complète du Talmud. Il réussit même à écrire ses propres commentaires sur plusieurs traités talmudiques. Alors qu'il n'avait que 17 ans, il commença à donner ses premiers cours de loi juive. À la même époque, il sortit un commentaire juridique renversant. Mais par-dessus tout, il était reconnu comme un jeune qualité exceptionnelle au sein des étudiants de la Torah. Un des signes distinctifs le caractérisant était son écriture manuscrite. Le Rav Ovadia Yosef préférait écrire à la plume et n'utilisait pas l'hébreu courant. Alors qu'il atteint l'âge des 20 ans, le Rav Ovadia Yosef épousa la rabbinite Margalit, fille de Rabbi Avraham Fatal. À cette époque, Israël était encore sous mandat britannique. הייתה לו חתונה, הוא אמר לי, איפה היום אני רואה איך שהם מתחתנים? החתונה שלי הייתה משהו אחר לגמרי. היה באותו יום עוצר. היה עוצר בשעה 5. החתונה של חכם עובדיה הייתה בשעה 4. ב4:30 היו צריכים להתפזר, כי ב5, אפילו פחות כמה דקות, היו תופסים אותם ברחוב למכלאה. Pendant 67 ans, le Rav Ovadia garda la carte d'invitation de son mariage. Les parents du marié Yaakov Ovadia, ainsi que son épouse, et les parents de la mariée, le Rav Avraham Fatal, ainsi que son épouse, sont honorés de vous inviter, ainsi que votre famille, à partager la joie du mariage de leurs enfants, le fiancé Ovadia et l'élu de son cœur, Margalit. Le mariage fut modeste et rapide. Il n'y avait pas de temps pour les festivités. Pour un tel événement, on ne comprenait pas pourquoi plusieurs frères tardaient à arriver au mariage. אבא לא אוהב לדבר, לספר את הסיפורים האלה, אבל האחים שלו כולם היו ביצל, גם אחיות שלו. Le Rav Ovadia était le seul de la famille à ne pas faire partie du mouvement Etzel. Le jour même du mariage, son frère Naïm ordonna à son autre frère Eliaou d'envoyer 2 grenades sur un camion appartenant à l'armée britannique. הוא זרק את זה לתוך המשאית, כנראה הנהג נהרג. המשאית גלגלה בינינו, אחרי 20 מטר התהפכה המכונית, והיו בה עשרות. כולם נהרגו, היה דם על הכביש, נהיה צבע אדום כל הכביש. C'est ainsi que la joie familiale du mariage fut mêlée avec l'histoire de l'État d'Israël. חכם עובדיה כעס עליי מאוד, בליל החתונה אתם הולכים עושים פעולות. היה אוהב את האצ"ל, אבל זה עצבן אותו.
Cette même année, le Rav Ovadia fut nommé juge rabbinique au Beit Din séfarade de Jérusalem. En 1947, le Rav est appelé en Égypte pour prendre le poste de grand rabbin d'Égypte. En 1950, le Rav Ovadia Yosef revient en Israël. En 1969, le Rav est nommé grand rabbin de Tel Aviv-Yafa. Plus tard, il fut intronisé comme grand rabbin d'Israël et président de la Cour suprême rabbinique lors d'une cérémonie où les enfants de Tel Aviv l'accueillent avec des drapeaux d'Israël. Le Rav Ovadia Yosef était le décisionnaire halachique le plus charismatique et le plus puissant de notre génération. Cela fait des dizaines d'années que ses décisions halachiques sauvent des milliers de personnes du bannissement et de la misère. Une des fois où la société israélienne a profité de sa grandeur dans la Torah a été lors de la résolution de l'épineux problème des femmes agounotes. C'était lors de l'année 1973, de la guerre de Yom Kippour, alors que l'État d'Israël commençait à panser ses plaies. Des centaines de soldats mariés sont tombés au combat et ont laissé des veuves. D'après la Torah, ces femmes sont appelées agounotes. Elles ne peuvent pas se remarier, car il faut des preuves incontournables que leur mari est vraiment mort. היה קטסטרופה פה במדינת ישראל, והיו למעלה מ1,000 בהתחלה עגונות, חיילים מילואים, ולא היה אף אחד עם כתפיים שמוכן לקחת את זה על עצמו. מסתובבים מאות משפחות, מאות נשים שהן עגונות בגלל שהן יודעות שהחיילים שלהם, בני זוגם, כבר לא קיימים. זה תחום שכולם בורחים ממנו. מי מוכן לקחת על עצמו, להתיר אשת איש, לא אשת איש, ומה אתה פתאום יבוא לך, הוא יתגלה שפתאום הוא שבוי במצרים. Le général en chef de l'armée et le ministre de la Défense s'adressèrent à plusieurs rabbins pour qu'ils se chargent de cette mission nationale. Mais tous refusent. Le grand rabbin de l'armée, le grand rabbin ashkénaze d'Israël, refuse. Un seul homme est prêt à prendre cette responsabilité. הרב עובדיה עושה מפעל חיים של יחיד. שבועות שלמים. לבד, הסתגר, הוא לקח על עצמו עד שהוא התיר את אחרון העגונה. היו חודשים שלא ראינו חיוך על הפנים שלו. היה יושב עם אנשי השלישות, והיו מתארים לו על כל אחד, איך הוא נהרג, מה מצאו. הוא היה יושב ובוכה. עם דמעות, הוא היה כותב את הפסק הלכה, לגבי כל אחד להתיר, והוא התיר את כולם. אני הייתי נותן לו על זה מפעל חיים. זה ממש מפעל הצלה של גודל של אדם שאומר, אני אחראי לשלום אותם העגונות. Son fils se souvient d'un cas où le Rav avait fini de statuer au beau milieu de la nuit. Cette décision devait être transmise le lendemain au Beit Din. Mais le Rav Ovadia n'avait pas le cœur à aller dormir. Il ressentait tout ce que cette femme éprouvait avant l'annonce de la décision du tribunal. היא יושבת ובוכה, היא לא ישנה כל הלילה, היא במתח נורא. למה לא להודיע לה כבר דבר לא מקובל? דיינו כמו שופט, שהשופט מתקשר לילה לפני גזר הדין ומודיע לאדם מה גזר דינו, הוא לקח את הטלפון, היה שם מספר הטלפון שלה, הוא התקשר אליה ואמר לה, אני רוצה שתהיי רגועה, מחר בבוקר אנחנו הולכים להתיר אותך. האישה פרצה בבכי והתחילה להודות לו, והוא בכה ביחד איתה. Le Rav s'est enfermé nuit et jour dans ses livres de halakha. Et après avoir approfondi ce sujet dans sa complexité, il a trouvé la façon d'autoriser chaque femme à se remarier. Le Rav était tellement versé dans son étude qu'il s'oubliait complètement et se trouvait dans un autre monde. האור בחדר הזה לא היה נכבה לפני השעה 2 בלילה. הוא הלך לישון ב2, 2:30, 3 כבר התעורר, כי הוא נזכר באמצע הסוגיה, נזכר באיזו תשובה, באיזה מקור שהוא צריך לראות, קם, הלך לחדר לימוד, והמשיך לכתוב את זה עד הבוקר, ואז אמרו לו, אבא, עכשיו תפילה, הלך לתפילה. זאת אומרת, הוא היה מונח בזה יום ולילה, והגית בו יום ולילה, אבל יום ולילה בתורה. אם לא היו עוצרים אותו רגע לפני שהוא מתיישב כאן על הכיסא הזה, היו עוברים שעות ארוכות, והוא לא היה מגיע לאכול, הוא לא היה מגיע לישון. Une telle mémoire et une si grande érudition n'avaient jamais été vues en un seul homme. הבית הגדול הזה, שהספרייה שלו מכילה קצת יותר מ-20,000 ספרים, היה אברך שהיה מביא לו את כל הספרים שהוא רוצה, ממקומות מדויקים מאוד, והרב זיכרונו לברכה ידע כל ספר בדיוק איפה הוא נמצא, באיזה מדף, איך נראה הספר, מה כתוב בו. Eliezer Shmueli, le directeur général du ministère de l'Éducation, raconte sa rencontre avec le Rav pour un entretien politique. Le Rav l'arrête et lui dit הוא אומר לי, אני רוצה שאדוני ייקח ספר כלשהו, ויגיד לי את שם הספר ואת הדף
ואת העמוד. ואני אומר לו מה כתוב בספר. Shmueli choisit un livre parmi les milliers de livres qui se trouvaient dans les bibliothèques. Il l'ouvre et lui dit le numéro de la page. אני מוכרח להגיד, זה לא נשמע אמין, אבל שכה יהיה לי טוב. האיש ידע בדיוק לצטט מילה במילה מה שהיה כתוב במקום. En dehors d'un emploi du temps surchargé, le Rav trouvait toujours le temps de s'investir pour le bien du peuple d'Israël. Qu'il s'agisse d'une mission militaire ou d'un problème social, il était consulté par tous et dirigeait le peuple d'Israël. הוא ידע למצוא את הזמן להנהגה הציבורית. הייתה לו סייעתא דשמיא שאי אפשר לתאר, להספיק הכל. אבל להספיק הכל, זה לא נתפס מה הוא הספיק לעשות עוד מצעירותו. בהנהגה של עם ישראל. זו סייעתא דשמיא גדולה מאוד שהייתה לו. קציצים, לחדשים, אנשים געניים, שלהם הנאכול, להם עליהם, העמים, עם ישראל. ביום כיפור בווידוי הגדול הוא היה יושב ובוכה ומזיל דמעות. בווידוי הגדול לא יומן, לא נתפס. חיללנו שבתות ומועדות ומזיל דמעות. ופעם שאלו אותו, כבוד הרב, מה פשר הבכייה הגדולה בווידוי הזה? ואז אמר להם הרב, אני מרגיש מחויבות כלפי כל אחד ואחד מעם ישראל. אם יש אנשים בעם ישראל שעדיין שייכים בחטאים האלו, בעוונות האלו, גם לי יש חלק בזה. גם לי יש חלק בזה. יש לי אחריות, יש לי ערבות אישית עבור כל אחד ואחד מעם ישראל. אני צריך לדאוג להם, אני צריך לקרב אותם, אני צריך לחבק אותם. אם הם עדיין לוקים באותם חטאים, יש בזה גם אשמה שלי. Le Rav était constamment en déplacement dans tout Israël et dans le monde entier pour diffuser la Torah et les fondements du judaïsme. אומרים בשבת, 20 שעה מעלה בתורה, ועושה נחת רוח ליושבו, שמבטל את נחת רוח הזה, כולנו מוקפים, אויבים, מוקפים שונאים, אין לנו מי שהגיע אלינו, אין התורה הזאת. עשה בכל יכולתך, להשפיע עליהם מרחוק, שכל אחד ואחד, חברה יתלה, כפי העליון, תלך כלבביך, ולחסותך ימלא, ולקחו את הימים ושנים, בטוב הנעמים, שמע לך את הימים ושנות טובות, אמן. C'est vrai que c'était le grand rabbin d'Israël qui étudiait jour et nuit dans ses livres. Mais son cœur, il battait pour le peuple d'Israël. Qu'est-ce qui va se passer avec les Juifs de Haïfa, les Juifs de Beersheva, les Juifs de Dimona? En dépit du poids de la responsabilité de la gestion du Klal Israël, le Rav savait rester un homme simple et chaleureux, duquel se dégageait un amour sans limite. Adonai Shefata Tiftach Umfi Yagid Teilatecha. טוב מאוד, קריאה טוב מאוד, חיובה טוב מאוד, שמוע טוב מאוד, הנדסה טוב מאוד, מלאכה טוב מאוד, ציור טוב מאוד, סתירה טוב מאוד. שזה תפילה שלך, כי תפילה טובה תהיה תפילה מזוינת. כאשר אשתי שתחיה ילדה את הבן שלנו עובדיה, הרב היה מקפיד בכל פעם שהוא רואה אותה לקרוא לה לחדר שלו, פותח את המגירה ומוציא לה משהו מתוק. הוא אומר לה, תאכלי את זה כדי שהחלב שאת מניקה בו את התינוק יהיה מתוק. שהוא יהיה ערב לחיקו של התינוק. זו הייתה המחשבה שלו, זו הייתה הדאגה שלו לפרטים הקטנים ביותר. הוא היה גדול הדור, הוא ידע את כל התורה כולה, אבל בסופו של דבר הוא היה חושב על האדם הקטן ביותר כאילו הוא כל העולם. גם כשהוא היה רואה ילדים קטנים בבית הכנסת, הוא היה מסמן להם לבוא אליו, מוציא מהסטנדר שלו, מהתיבה שלו, מוציא סוכריה, מושיט להם, ושואל אותם, הסוכריה הזו מתוקה? הילדים היו אומרים כן. אז הוא אומר, תדעו לכם, התורה הרבה יותר מתוקה. הוא ראה בכל אחד ואחד מעם ישראל כבן שלו. עם ישראל היו ממש הבנים שלו, שעם ישראל החזיר לו באותה מטבע. כל עם ישראל ראו בו אבא שלהם, אבא רוחני, אבא טוב, אבא דואג. מי שברך אבותינו, הקדושים והטהורים, בנו יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור ויצור ויעזור. וכדי העלמא יברך אתכם, יזכה אתכם, גם בכל שנות אתכם.
הקדוש ברוך הוא ישמור אתכם ואחיו לחיים טובים ושלום מעתה ועד עולם. שר ישראל, שר התורה, יראת השם מרן רבנו עובדיה, תשמור עליו יושב שמיים, כי לנו הוא מאור עיניים, ובלעדיו אנחנו צאן ללא רועה. En août 2013, Laura fait un malaise et rentre à l'hôpital. Le peuple d'Israël se mobilise afin que le maître du monde le garde parmi nous. 2 semaines avant son décès, le Rav Ovadia Yosef a eu le mérite de voir son fils, le Gaon Rabbi Yitzhak Yosef, intronisé en tant que grand rabbin d'Israël. Peu de temps après, il perdit connaissance. מודיעים בצער רב על פטירתו של מרן הראשון לציון, נשיא מועצת חכמי התורה, הגאון הרב חיים עובדיה יוסף. Le 7 octobre 2013, 3 Rejvan 5774, son âme nous quitta à notre grand regret, à l'âge de 93 ans. Près d'1 million de personnes ont accompagné leur grand maître, le Rav Ovadia Yosef, splendeur de la génération Zatzal, vers sa dernière demeure, depuis la yeshiva Porat Yosef, dans le quartier de Géoula, jusqu'au cimetière de Sanedria, où il reposera. Ce fut le plus grand enterrement que l'État d'Israël n'avait jamais connu. Malgré la perte incommensurable causée par sa disparition, le Rav nous a tracé le chemin, au travers d'un corpus d'au moins 50 livres. Le Rav Ovadia Yosef est parti, mais il reste là, avec nous, où chacun peut se rendre pour épancher son cœur. Donc le fait que le tzaddik il a vécu aujourd'hui, dans notre temps, donc il est parti de ce monde-là avec cette douleur, et que quand on demande au Rav Yosef à Anna Hachem, par le mérite du Rav Yosef, je t'en supplie, Rav Yosef, va dire au Hachem Itbarach, qui ramène mon fils à la maison, qui guérit ma fille de telle maladie, qui marie mes enfants parce qu'ils ont dit à 30 ans et 40 ans qu'ils n'arrivent pas à trouver à se marier. Qu'il fasse que mon mari redevienne sage et qu'il m'aime comme il m'aimait avant. Le Rav Yosef, il a connu toutes ces histoires-là, tous ces problèmes-là. Il les a entendus, il a pleuré avec chacun qui venait lui demander de prière. Alors qu'il était dans ses livres, du matin au soir, du soir au matin.
Donc là maintenant, comme il avait mal dans ce monde pour nous, alors maintenant c'est sûr et certain que il sait, quand il va demander à Hachem, il va le demander avec beaucoup plus de force. ביום בהיר פתאום שקרה השמש, חושך ויתמות עמוק בנפש, עומד מולך רורד כל כך לבד, שמחת חיי משוש ליבי אבד, החדר ריק כיסא זורק מסבל, ספרים שמרכינים ראשם מבל, טוב לך עכשיו אני